במרכזה של התוכנית, בחזרה לענתות, דיווח מהפגנה שהתקיימה בשבוע שעבר לאחר לימות מתנחלים כלפי מפגינים בהפגנה קודמת. אירוע וואטק 2011, העוסק בתחומי טכנולוגיות מים, אנרגיה מתחדשת ואיכות הסביבה. על אפשרויות התעסוקה של נשים ערביות בישראל ומחאתן אל מול הצעות הממשלה. ולסיום, החוקים האנטי-דמוקרטיים של ממשלת נתניהו וההפגנה שתתקיים בתגובה ביום שבת. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. קבוצת הפעילים שהותקפה באלימות בזמן שהפגינה מול ההתנחלות ענתות לפני כחודש וחצי, שבה להפגין בזירת הפשע גם בשבוע שעבר, כדי להראות שהאלימות לא תרתיע ולא תגרום לפעילים להפסיק לממש את זכותם להפגין. המשטרה שסרבה לאשר את ההפגנה נאלצה לבסוף לאבטח אותה לאחר האיום בפנייה לבג"ץ. חלק גדול מהם הם שוטרים שמשרתים מדי יום במשטרה והם תקפו כאזרחים ללא מדים. עכשיו צריך להזכיר שבזמן התקיפה הזאת עמדו כאן שוטרים כחולים ומגב שראו את התקיפות האלה שקרו גם בלילה והם לא עשו דבר, הם פשוט הפנו את הפנים שלהם כאילו הם לא רואים את זה ונתנו לדבר הזה להתרחש. באנו להצביע על שיתוף הפעולה בין הזרועות השונות של מכונה משומנת שבימים אלה מעצבת לכולנו את מציאות החיים וקובעת פה כללים חדשים. הגדר הפשוטה הזאת שאנו עומדים עכשיו לצידה יכולה לשמש כדוגמה. מתנחלי ענתות השתלטו בכוח הזרוע וההפחדה על אדמות פלסטיניות פרטיות והציבו אותה כאן, הרחק מהשטח שהוקצה להם, גם הוא בניגוד לחוק. והרשויות לא רק שלא פרקו אותה והעמידו אותם לדין, אלא חיברו אותה לתשתיות. הציבו עובד במימון המדינה לעמוד בפתחה, ומנעו מבעליהם של האדמות הכלואות בתוכה את הגישה החופשית אליה. כך זה עובד שוב ושוב. בתחילה בכוח, אחר כך במדיניות של מחדל, עצימת עין מכוונת, אחר כך בהכשרה שבדיעבד. בתמיכה ובתקצוב, עוד אדמה, עוד חלקה, גדר, שער ממוגן, אבטחה, חיבורים מוסדרים למים, חשמל, סלילת כבישים, היכלי תרבות. ומאחור נשכחים אלפי פלסטינים שאדמתם נגזלה, כבודם נרמס, פרנסתם עבדה, וביטחונם וביטחון ילדיהם הפקר. נשים ערביות אינן מצליחות להשתלב בשוק העבודה. אפשרויות תעסוקה עבורן כמעט ולא קיימות, אינן נגישות דיין ולרוב מבוססות על העסקה קבלנית שמובילה לניצול. פועלות ערביות מצפון הארץ שקולן כמעט לא נשמע במחאה החברתית הקיץ, החליטו לצאת למאבק משלהן על זכותן להעסקה הוגנת. כתבה שהכינו אורה לברון, אורי סתיו ואסף ברקת. מצוקתה של הפועלת הערבייה, שלא תפסה מקום בין אוהלי המחאה בתל אביב, הוציאה את הפועלות לסתירה כדי להשמיע את קולן ולעמוד על זכויותיהן. הנשים הערביות באו לתל אביב, מהצפון, מהמשולש, להגיד את דברם, וזה שהמצוקות שלהם הן קשות מנסו. נשים ערביות הן הסובלות העיקריות משיעורי אבטלה גבוהים ומעוני. זה לא דבר חדש. זה גם לא דבר חדש שהממשלה מבטיחה להם כבר שנים שהפתרון למצוקתן ממש מעבר לפינה. האוכלוסייה הערבית הולכת לעבור שינוי מרחיקי לכת בתחום מבנה התעסוקה. יש גם תוכנית ענקית של הממשלה. בסופו של דבר תהיה, נראה מה יצא ממנה. כי היו גם בעבר הרבה תוכניות והיו כל מיני סיבות למה הם כשלו. הבטחות אנחנו כבר שומעים 60 ומשהו שנה, לכן הדרישה שלנו היא בסופו של דבר לא רק תעסוקה הוגנת, אלא בעצם שינוי סדרי העדיפויות וגם שינוי הממשלה. על אסס אני עוטלי עני العمل, בשתגלת בזרוע פטרה וصار يعني الشغل متقطع. فيش اماكن شاغره كثير لشغل الزراعه وطبعا في عندي عيله كبيره بدي اساعدها بدي البينتونه تمت مش 2010, שיעור השתתפות של נשים ערביות בשוק העבודה עמד על 22.4% בלבד, והוא נמוך משמעותית משיעור ההשתתפות של נשים יהודיות. אז מהן הסיבות לאחוזי ההבטלה הנמוכים? שאין מקומות עבודה, אין עוזר תעשייה, אין תחבורה ציבורית במצב שתאפשר לה להגיע לעבודה. כמו כן, הפועלות מתמודדות מול העסקתם של מאגרי עבודה המועסקים בתנאים נמוכים עוד פחות.
200,000 לא עובדות, וזה לא בגלל שהן לא רוצות, אלא בגלל שיש מדיניות של אפליה בתעסוקה מצד אחד, וגם מדיניות קפיטליסטית שמעדיפה לייבא לכאן עבדים, להעסיק עובדים מתאילנד ב-14.5 שקל לשעה, 24 שעות ביממה, עדיף למדינה, כי זה משרת את החקלאים הגדולים, על פני העסקה של אישה ערבייה בשכר מינימום. חלק מהן אפילו אין להן מקום עבודה, אפילו הן לא יכולות לרשום באבטלה. וחלק הקטן שהן זכו בעבודה, אז הן עובדות דרך הקבלן, שהוא מנצל אותן. השתגלתי מע הקבלן וכן שغل שק, ואعطي كل قوت وكل جهدي مشان بس 100 شيكل اطلعها في اليوم. אם נדבר על שוויון, אז כל מה שמגיע למגזר היהודי, אנחנו רוצים שגם יגיע למגזר הערבי. צריך לנסות לקרב את מקומות העבודה אל מקומות המגורים. אז הנה, עמותת סינדיאנת הגליל הקימה את המפעל שלה באזור התעשייה של כפר קנה, הסמוך ליישובים ערביים בגליל, כדי לעודד העסקת נשים ערביות. מנסים לבנות, מנסים לקדם, מנסים לתרום משהו למצב הכלכלי, והרשויות במקום ללכת לקראתנו, במקום לעזור, תוקעות מקלות בגלגלים. השבוע נפתח אירוע וואטק 2011, העוסק בתחומי טכנולוגיות מים, אנרגיה מתחדשת ואיכות הסביבה. השנה מוקדש האירוע למציאת דרכים להטמעת החדשנות בהיקפים מסחריים גדולים. מלבד הרצאות ודיונים, הוצגה תערוכה הכוללת פתרונות טכנולוגיים להרחבת מקורות המים, לצד פתרונות של אנרגיה מתחדשת והגנה על איכות הסביבה. הוא מחליף את הצבעים על ידי הצריכה של המים. אור ירוק, 4 דקות במקלחת, אור כחול, 5 דקות במקלחת, אור אדום, סימן שכבר אנחנו 40 ליטר מים. יש לנו בישראל איזשהו מין רעיון של התפלה. עכשיו, התפלה זה רעיון טוב, אבל הבעיה עם התפלה שאתה משתמש באיזשהו מאגר שהוא לא טבעי, הוא לא מתחדש, וכמובן אתה תופס שטח ציבורי כשאתה מקים את מפעל ההתפלה עצמו. הרעיון שלנו, במקום להקים עוד מפעל ולגזול מהציבור עוד שטח על מפעל גדול כזה, לקחת בארות. יש היום למעלה מ-100 בארות מים מתוקים בישראל שהם מזוהמים, ומהסיבה הזו אי אפשר לשאוב מהם מים. הרעיון שלנו, במקום להשקיע ולהקים עוד מפעל כזה, אפשר להשקיע בטיוב של אותם בארות. זאת אומרת, מה זה אומר טיוב? זה אומר לשאוב משם את המים המזוהמים, לטפל בהם ובעצם להשיב את האיזון לבארות האלה, בשביל שאפשר יהיה להשתמש בהם. פתיחת מושב החורף של הכנסת הראתה שממשלת נתניהו נחושה להמשיך את קו החקיקה האנטי-דמוקרטי. הצעת חוק איסור לשון הרע מאיימת על חופש העיתונות. הצעות חוק שיתרפדו את פעילותן של עמותות הפועלות להגנה על זכויות אדם. הצעת החוק למינוי שופטים בכנסת שלמעשה תחפיף את הרשות השופטת לממשלה. כל אלו צעדים לא דמוקרטיים בעליל. הצעות החוק שהונחו על שולחן הכנסת בימים האחרונים מצטרפות לשורה ארוכה ומדאיגה של חוקים שחוקקו בממשלה הנוכחית, וביניהם חוק הכניסה לישראל, ובתוכו הסדר הקבילה לעובדים זרים שאינם יכולים להחליף מעסיק ולמעשה משועבדים לו בגרסת עבדות מודרנית. חוק החרם על פיו יענש ויכנס מי שיקרא לחרם על ישראל. חוק האזרחות שיבטל את אזרחותו של תושב המדינה שהורשע בריגול או במעשה טרור. חוק הנכבה, האוסר על ציון יום הנכבה כיום אבל. ביום שבת הקרוב תארך הפגנת מחאה נגד החקיקה האנטי-דמוקרטית של הממשלה. ההפגנה תחל בשעה 19:00 בצעדה מכיכר הבימה ותסתיים בעצרת ברחבת מוזיאון תל אביב. ייתכנו שינויים בגלל מזג האוויר, חשוב להתעדכן דרך האינטרנט. עד כאן סדר חברתי להפעם, נשמח אם תפיצו את התוכנית הלאה, תגיבו באתר או בפייסבוק, עוצרו קשר דרך המייל. להתראות בתוכנית הבאה.